40 שנה עקוד בדור, ואומר עם תועה לבב הם, והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ביפי, אם יבון אל מנוחתי. נפלה עטרת ראשנו, העיר לוד התייתמה, מאמר הדיאטרה שלנו, הגאון, הרב חיים מצליח חדד, זר צדיק לברכה, סובין פה סביב מיטתך, דואבים את לכתך, בטרם עת, כי לא נהגנו כבוד ברב חדד בשנים האחרונות, לא נהגנו בו בכבוד הראוי, וכל אחד יבוא לבורא עולם ויבקש את הסליחה, מי יותר ומי פחות. עצוב לנו שאמר הדיאטרה שלנו מסיים את חייו בחדר בבית מלון. זה לא הגיוני, אסור שזה יקרה, צריך לבכות לבורא עולם שזה קרה. אני מניח שאם רובנו היינו שומעים את זה, מי עדיין מושכים אותו לעשות איתנו את הסדר? לא יכול להיות. איפה אנחנו? מה קרה לנו? מה, איבדנו משהו? אז לפני שכל אחד רץ ומחפש את הכבוד ואת האגו ואת השררה, בואו נהיה בני אדם. אנחנו מלווים פה, זכות גדולה הייתה לנו משנת 72, 43 שנה, רב מכהן בעיר. זה לא יכול לקרות יותר, כי החוק שונה ותוקן. אין יותר רב של 43 שנה. למעשה, 72. למעשה, אתמול במקרה נכנסתי לרשומות וראיתי שהרב עובדיה חתם על המינוי. באותו יום, בשנת 72, התמנו 60 רבני ערים. זה היה יום אחד, היה בחירות, וברשומות כתוב הרב קוטנר והרב חדד. למעשה, זה הרב הספרדי הראשון של העיר לוד לבדה. לפניו כיהן הבא בחקי זר צדיק לברכה שבנו הרב יחיאל יבדל לחיק יושב פה, הוא חיין משנת 49 עד שנת 70 את הלך לעולמו בטרם עת. ואז היה שנתיים ובמשך 43 שנה. אז מה היה לנו פה? היה לנו את רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן אורקנוס הרב אמר הדעת של עוד, ואז אנחנו לא יודעים על רבנים אחרים שהוכתרו כרב של עוד, הבא בחקי, הרב חדד. זהו, שלושה. תולדות העיר הקדושה הזאת למעלה מ-5,000 שנה. ולכן כדאי לכולנו לעשות את החשבון נפש הזה. וגם אנחנו בלוד אוהבים. אני החלטתי לבטל את חגיגות המימונה שהצחות הארציות בלוד בכל הארץ, לבטל אותם כהזדהות עם הכאב הגדול של העיר שלנו, על לכתו של הרב חיים מצליח חדד, שהלך לבית עולמו, ויהי רצון שבזכות הרגל הזה, שבאנו פה לתקן מעט, כי אני חושב שבכל, בטח לא בשנים האחרונות, לא הייתה הגבלת פני רבו של כרבבה, שבאים להגביל פני רבו, והנה באנו היום להגיד לך הרב חיים חדד, מחילה, סליחה וכפרה, אם לא נהגנו בך ולא נהגנו בך כמו שצריך, תסלח לנו לכולם. ותהיה מליץ יושר על העיר ועל הבת ועל הנכדות. אנחנו נדאג להנציח אותך בצורה מכובדת, כיאה, נאמר הדעת לך של העיר הקדושה הזאת. תהיה נשמתך, צורה בצורה חיים. Wait.